נסיעה טובה. מה זה? זה ממש לא טעים. מה שמת פה, ברקוני? הל, עשב חיטה, שורש ברוקולי ועוקף. מה זה עוקף? זה גם סופר פוד כאילו? סופר פוד, כן. וואלה, אני כאילו מכיר רק כמו שיש לסוסים עוקף. כן. מה כן? עוקף של הסוסים. מה? טחון אבל. אחרת איך זה ייכנס למחזור הדם? לכוס. ברקוני! איזה כבוד, יא מלך! תן איזה יום זוועה ביי לחברים. לא, חלילה. יום ברכה, להתראות, חברים. איזה קרוע אתה. נו, תן איזה יום זוועה לחברים. שתהיה לך נסיעה טהורה כמו הלב שלך, שותפי למסע. אחי, אין לך סיכוי. שתגיע למחוז חפצך בשלום, לאהבה, להכרת תודה. וואלה, אחי, אני לא יודע, זה כבר איזה שבועיים ככה. הוא קיבל משהו כמו בדיקות דם, מהכוכב שלו. אמרו לו, אסור לך להתעצבן יותר, חייב להוריד סטרס. מה כבר יכול לקרות לו? אז זה הקטע, אחי, לא יודע. אתה יודע, הוא לא יכול למות, אז לא יודע. משהו רציני כנראה. קיצר, אנחנו נוסעים לאיזה ריטריט שהוא רצה להירגע. הלו, אתה אדום שם! קח צעד אחורה מהפס הצהוב, מה יש לך? תודה רבה שהסבת את תשומת ליבי ושמרת על ביטחוני, אדון אחמד. המשך לעשות את עבודתך נאמנה. וואו, איזה אנשים יפים. ברוכים תהיו, כל באי הקרון. אוי, אביה, היקום הציב בפנינו מכשול. אם זה היה בן או בת אנוש שהניחו את המכשול הזה כאן, זה היה עלול להיות מאוד מעצבן, אבל האופניים כנראה יחליקו באורך פלא לכאן. למה לאופניים יש גלגלים אם לא כדי להחליק עצמאית ולחסום מעברים? בוא נשוב על עקבותינו, אביה. זו כנראה לא הדרך הנכונה עבורנו ביום זה. למה שנשוב? סליחה? היי, יש מצב שמזיזה את האופניים זה מעבר. בסדר, יאללה. למה להגיב ככה? עוד 0. זה מה שהיה אומר ברקוני הישן כמובן, המקולקל, הגרסה הלא טובה שלי. אבל אני כובש את יצרי, אביה, כפי שניתן לראות. ממש כרגע אני באמצע כיבוש של היצר. זה פודקאסט מהמם מעולם המיינדפולנס והוולנס והלוכנס. דיברו שם על איזה פתגם, אני כתבתי לי אותו בפנקס, אביה, הנה. החרב החדה ביותר היא מילה שנאמרה מתוך כעס. מה פירוש? שאם אדם... השותף שלנו למסע פה נהנה מהנעימה, אז אני אגביר את קולי. שאם אדם מחליט שאם אדם חושב שהוא לבד בעולם ושומע מוזיקה כאילו בטומורלנד ועוד עם הכובע הזה, עם המדבקה שהוא לא מוריד כדי שלא לחשוב שהוא קנה זיוף. מה הבעיה לזייף מדבקה מטומטם? אני אקח לך את הרמקול הזה, נדחוף לך אותו ישר לתוך התיק. אני אדחוף אותו, שם תיווצר אקוסטיקה מיטבית. חוויית שמיעה של פעם בחיים, אני ממליץ, שותפי למסע. אחי, היי, יש מצב שאתה פשוט מנמיך, שם אוזניות, משהו? לא טוב לך, תעבור מקום, אחי. מה? הלוואי שכל החיים תשמח ככה, אדון יקר. בוא, אביה, אנחנו נמצא לנו מקום נעים יותר לשבת בחברותה. מתעכבים דקות אחדות. לא, היקום בוחן אותי היום. סלח לי, אדון, אתה יכול להוריד את הרגליים כדי שנשב? גם למה אתה מצייר על השולחן? זה לא שלך. זאת האומנות שלי. יש לך בעיה? אין לי בעיה, אבל... ברקוני, לא, אנחנו עוד 2 דקות מגיעים לריטריט. ברקוני, לא להתעצבן, זה לא הזמן. אתה צודק, אביה. מה זה? מה עשית לי? למה זה לא יורד? זאת האומנות שלי. אל דאגה אבל, ידידי. הדיו של הקעקועים מחומרים טבעיים. למה זה לא יורד? למה זה לא יורד? דווקא כשאסור לי להתעצבן, הבאת אותי למקום עם האנשים הכי מעצבנים שפגשתי בחיי, ואני חי מאז תמיד. אתה הבאת אותי, לא אני הבאתי אותי. טוב, יאללה, הגענו. תחנת בנימינה, בבקשה זכרו, קודם יורדים, אחר כך עולים. תודה. אבל אמרו לכם, קודם יורדים, אחר כך עולים! כי ידעו שאתם מטומטמים! לאן אתם ממהרים כבר? מה יש לכם לחיים? מה? להגיע הביתה לבת הזוג, לשאול אותה מה את רוצה לאכול היום, ואז שהיא תשאל מה אתה רוצה לאכול היום, ואז אתה תשאל מה את רוצה לאכול. די! אל תאכלו! בחיים תקבעו! זן של אגואיסטים מיותרים! אלה לא נותנים לרדת, זה עם הרגליים שלו, ההוא עם האופניים. תסתום גם אתה! עוד מילה, אני מכניס אותך לשקית הקטנה הזאת של הזבל שמתחת למושב, שקט! בסדר, סליחה, מצטער פשוט, אסור לך להתעצבן. בוודאי שאסור לי, אביתר! יכול לקרות לי משהו שאתה לא נותן לדעת בכלל מה יכול לקרות לי. אבל איך אפשר איתך לא להתעצבן? אתה תגיד לי מה מותר ומה אסור לי ואני אמור לא להתעצבן! שיט. אביתר!
מה זה ברקוני? אני מכיר את הקול הזה, זה הקול של... איך קוראים לו? קובי אפללו, לא? כן, איזה עונש, זה מה שקורה אצלנו בכוכב. רגע, מה? לא הבנתי. מי שהבדיקות שלו לא טובות, הקול שלו הופך לקול של קובי אפללו? כאילו? כן, והוא יכול רק לשיר. יואו! אז איך עוצרים את זה אבל? אני לא יודע. אביתר, על היום הזה אני אשנא אותך לעד. אביתר, הלוואי וכל חייך תהיה לבד.